האם יכול להיות שהשמאלנים גויים ערב רב בלי לדעת שהם גויים? השמאלנים הם לא גויים, הם יהודים טובים. הם יהודים טובים שמוסרים נפשם על ישיבת הארץ, יישוב הארץ, לבנות, כיבוש הארץ, בצבא. אין סיבה לומר שהם גויים, אין סיבה לומר שהם ערב רב. בכלל, אין שום אפשרות לדעת מי ערב רב, מי לא ערב רב. ובכלל, אפשר לקבל ספר אבן שלמה, ספר אבן שלמה. ובכלל מדובר, לא שפלוני ערב רב, פלוני לא ערב רב, אלא זה ניצוצות מגולגלים. יוצא שכל אחד יש לו פירורים של ערב רב בתוכו. לא אפשר לקבוע על אדם, הוא ערב רב, הוא לא ערב רב. כולם התחתנו עם כולם, כולם מורבבים עם כולם. ספר אבן שלמה, פרק י"א, בענייני הערב רב. רכב למשיח, בענייני הגאולה העתידה. חמישה מיני ערב רב יש בישראל. לא משעמם. א', בעלי מחלוקת ולשון הרע. ב', בעלי תאווה. ג', הצבועים שאין תוכם כברם. ד', הרודפים אחר הכבוד לעשות להם שם. ה', הרודפים אחר הממון. ובעלי מחלוקת הם הגרועים מכולם. והם נקראים עמלקים. הבנו, עד מי שטוען שהשמאלנים הם גויים, הוא בעל מחלוקת, אז הוא ערב רב, והוא המלאק. מתהפך. טוב. מה שמי? מי שיש לו מידות רעות? נכון. שולחן ערוך אבן העזר, סעיף א', יהודים רחמנים ביישנים גומלי חסדים. אם יש אחד שהוא לא כזה, יש לחשוד שהוא גוי ולא להתחתן איתו. לחשוד. זה דומה למה שכתוב פה. בעלי מחלוקת, הם גרועים מכולם. נקראים עמלקים. אבל זה לא ערב רב במובן הביולוגי. זה ניסוסות מגולגלים. גם, ודאי. בחורה אומרים, אל תתחתני עם בן אדם שהוא אכזרי. אולי הוא לא יהודי. ואם הוא כן יהודי. טוב, סיכום. לא לקרוא לאף אחד ערב רב. האם רב, לא ערב רב, אלא רב, יכול להיות, יכול לקחת כסף על הטרחה של ההגעה לשיעור, והכנת השיעור? על הטרחה של הגעה לשיעור, שזה עולה לו כסף להגיע, ודאי הוא יכול. בוודאי הוא יכול לקחת כסף. זה לא על התורה, זה על הטרחה. גם הזמן של ההגעה לשיעור, הוא יכול לקחת כסף.
זה לא על התורה. אבל על התורה עצמה, הרמב״ם מוסר, או הכנת השיעור, הלכות תלמוד, תורה פרק, לא זוכר ג', אסור ליהנות מהתורה, ומי שעושה את זה, חילל את השם, כי בא מאור הדת, בסופו יורש גיהנום. לפי הרמב״ם, אסור לקחת כסף על לימוד תורה. כמובן, זה לא נאמר רק על רב, זה גם נאמר על אברך. וזה לא נאמר רק על אברך, אלא על תלמיד, שהוא מה שהוא משלם לישיבה, זה לא מכסה את כל ההוצאות של אוכל וחשמל ומיטות ושכר דירה ולתקן וזה. אז זה נאמר על כולם השאלה הזאת. הרב שילת, הרב יצחק שילת, הוא רם בישיבה, הוא לא לוקח אגורה אחת, הוא ספרן, ספרן עבודה, וגם עשה חשבון, והחזיר את כל הכסף שהוא עלה, בכל הישיבות הגבוהות ובכל הישיבות התיכוניות. כדי לא ליהנות מהתורה. אבל כולם חולקים על הרמב״ם. השולחן ערוך חולק. הכסף משנה חולק. הוא אומר, מה נעשה? כוונת הרמב״ם היא, מי שמעלה, הוא אומר, על דעתו שיעסוק בתורה, ייהנה. כלומר, הוא לומד תורה בשביל הכסף. זה חילול השם. אבל מי שלומד תורה בשביל התורה, ואין לו מה לאכול, אז מותר לקחת כסף. עוד הוא אומר, אם אין גדיים, אין תיישים. אם האנשים לא יכולים ללמוד תורה, כי אין להם כסף, התורה תכרה מעם ישראל. הוא מדבר על זה בריחות, ומביא עוד נימוק ששכחתי. התירוץ הראשון הולך על הרמב״ם במשנה תורה, כי אומר כל המעלה על דעתו ש... אבל לא הולך על פירוש הרמב״ם, על פרקי אבות, אל תעשה קרדום לחפור בו. שם הרמב״ם מאוד תקיף, אבל הבית יוסף פירק את כל ההוכחות של הרמב״ם. מסקנה, אפשר לקחת כסף. עכשיו, מה שכתוב בשולחן ערוך וכולו, שכר בטלה. זה בגמרא. אחד הוא דולה מים, אתה מוכן לעשות לנו דין תורה, אין בעיה. ייקח שעה, תדלו מים במקומי, או תשלמו, תשלמו לי מה שהייתי מרוויח בדליית מים. זה נקרא שכר בטלה. הבעיה היא שעכשיו מלמדי תורה, לומדי תורה, אין להם מקצוע שמפסיקים שעה. זה נקרא שכר בטלה דמוכח. כי אם הוא לא היה לומד תורה, היה לו מקצוע. הוא חייב. יוצא בגלל שהוא לומד תורה, מלמד תורה, אין לו מקצוע, מה צריך לקבל שכר בטלה. הרמב״ם לא מביא שכר בטלה. לא מביא. אבל יש כמה פירושים שם, בהלכות תלמוד תורה. אבל יש כמה מקומות במשניות שמשמע שהוא מתיר שכר בטלה. וכן כתוב בספר המספיק לעובדי השם לרבינו אברהם בן הרמב״ם. שגם אצלו אפשר לסמוך על שכר בטלה. עשרה בטלנים, פורים, קרח, עשרה בטלנים. מה זה עשרה בטלנים? סיכום, יותר טוב לא לקחת כסף, אבל אם הוא רוצה, הוא יכול.
הוא מעשה ברב שלא רצה לקחת כסף, אמרו לו כל הרבנים, אנחנו כן לוקחים כסף ואתה לא לוקח כסף, אז אתה עושה לנו חילול השם. זאת אומרת, אתה מציג אותנו כרודפי כסף, אתה חייב לקבל כסף. זה דבר שאין לו שחר. הרב, האם המצב שאם הרב הוא יותר גדול ויותר מפורסם, מקבל יותר כסף שאת מעביר שיעור וכאלה, האם הדבר הזה מתוקן או שזה בעייתי? נכון. אם זה שחר בטלה, אין סיבה שזה יותר כסף. נכון. אין בזה היגיון. או שזה בגלל שהוא צריך לחיות. המינימום. השח אומר לו, על השולחן אומר, לא מינימום אלא, לחיות טוב. לא לוקסוס, אבל לא רק המינימום, לחם ומלח, אלא חיים נוחים. הרב, אולי אפשר להגיד שהרב הזה הענק, אז אם הוא היה בחוץ, גם שם היה ענק, היה מאוד עשיר, היה מאוד מזכיר ומשליח. זו שאלה, איך מעריכים שכר בטלה במוכח? איך אתה יודע? יש אנשים עם מקצועות מאוד יוקרתיים והם לא מרוויחים, או אפילו לא, אין להם עבודה כי השוק רווי. יש אנשים בלי אף מקצוע שמרוויחים הרבה מאוד. לא, אי אפשר לדעת. זה מסובך. הייטק, השוק רווי. ומפטרים אנשים. המבוגרים, כי הצעירים יותר טובים. אומרים בדיחה, שתינוק יוצא ממי אימו, ממכשיר. והוא, איך קוראים לזה? עם האצבע, מטטה. מה? גולש? לא. יש... מחליג, הוא יושב בטן אמו, הוא עושה ככה, הוא נושם את זה מלידתו, ואז הוא מוכשר. אז מפטרים אנשים מאוד מוכשרים, אבל הצעירים הם יותר מוכשרים. קשה מאוד להעריך את זה. קיצור, יותר טוב לא לקבל כסף, אבל אם אין ברירה אפשר, מה נעשה? כן. שאנשים לא יזלזלו. מה הסברה ש... שמה ש... זה כתוב באיגרת אחת שנמצאת בספר שיחות הרב צבי יהודה תלמוד תורה. הישיבה שלך, תתרומו כסף לישיבה. אז מישהו אמר, אתם בטלנים, אתם מנצלים, פה, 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 פה. הרב צבי יהודה עונה לו, לא. זה טובת האומה, לגדל תלמידי חכמים. טוב, זה לגבי הישיבות, שתלמיד יוכל ללמוד בישיבה. מי שמלמד תורה, לכאורה זה ספרה דומה. שאלה אם הוא צריך או לא צריך. נושא מורכב. או שיזלזלו. לכן אני מוכר ספרים על השולחן שקל, שלא יזלזלו. כי אם זה חינם יזלזלו, שקל, או שקל הקודש. מי שאני מחצית את השקל. אם השולחן לא פסק, אז למה זה מסובך? למה? למה זה מסובך? אם השולחן לא פסק, זה מותר. השולחן ארוך פסק. אבל הדעה השנייה היא לא נמחיקה, ויש בה סברה בדעה השנייה. זה לא... כשהשולחן ערוך פוסק, זה לא אומר שהוא מבטל את הדעה האחרת. לא רק שולחן ערוך, גם הראשונים. גם הסנהדרין כשהוא פוסק, הוא לא מבטל את הדעה האחרת. נכון, יכול להיות הסנהדרין הבא, מתהפך הרוב. ותופס את הדעה שנדחתה. אבל אם היא בטלה, היא לא בטלה. ולא הולכים אחרי הרוב. טוב, זה...
מה נעשה? אותו דבר, הכנת שיעור ונתינת שיעור. הגעה לשיעור, אין בעיה. בימינו, גם מי שמלמד תורה, מרוויח חצי גרוש, בקושי מתפרנס מזה. לא יודע, אם ראש ישיבה גדול עולמי, לא יודע. אברך שהחליט ללכת ללמוד באקדמיה, ועומדות בפניו שתי אפשרויות. ללכת ללמוד במקום שהוא רוצה ללמוד את המקצוע הספציפי ביותר שרצה, אך מאוד, אך מאידך, ללא תוכנית מסודרת ללמוד תורה. שתיים, להתפשר על מקום המגורים, אולי על המוסד לימודים, למוסד לימודים אחר, בעל שם, אבל מאידך להרוויח תוכנית שתקיים משהו, ללמוד תורה בצורה מעמיקה, דרך ליצור הרגלים, לקבעת עיתים לתורה, הבנו. מוסד יותר מתאים לשאיפותיו, או מותר מוסד עם, יותר, עם לימוד תורה. זו השאלה. יש שאלה מקדימה. זה יראת שמיים. על יראת שמיים אי אפשר להתפשר. עדיף להיות מטאטא רחובות עם יראת שמיים, מאשר מהנדס ראשי של חברת המשהו בלי יראת שמיים. זה היה מחקר על כל המטרות של החיים האפשריות. וסוף, על ידי אחד מאוד חכם, וסוף המחקר, שהוא ניתח כל המקצועות, כל המסקנה, סוף דבר, הכל נשמע, את אלוקים ירא, ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. יראת שמיים זה מעל הכל. אותו דבר בחירת יחידה בצבא, אותו דבר מקום מגורים, אותו דבר להתחתן עם בחורה, יראת שמיים. אבל זה לאו דווקא קשור לשאלה הזאת. אדם יכול ללמוד תורה ואין לו יראת שמיים. למה? לא יודע. הוא לא מבין מה שהוא לומד, הוא לא רוצה, אין לו יראת שמיים. ויכול להיות להפך. אדם עובד קשה כל היום, יש לו יראת שמיים. זה לא תלוי בכמות הלימודים. עכשיו, ברור, לימוד תורה. תלמוד תורה כנגד כולם. כל המרבה הרי זה משובח. אבל מותר לא לאדם לעבוד במקצוע של ליבו חפץ. אם ליבו חפץ את המקצוע הזה, לא מקצוע של סוכן בבורסה שעוסק בקוביה, אלא מקצוע אמיתי, זה סימן שזה רצון ריבונו של עולם. לא שהוא עושה את זה בשביל יוקרה חברתית, אלא באמת, הוא אוהב את המקצוע הזה. והרי המקצוע הזה נצרך. כל המקצועות נצרכים. ולכן, הקדוש ברוך הוא נתן לו נשמה, אוהבת את זה המקצוע, ושילמה את המקצוע שהוא אוהב. עיין אורות התורה, יפה תלמוד תורה עם דרך ארץ. הסתפקו התוספות ישנים. אגב, התוספות ישנים הם לא יותר ישנים מהתוספות, זה כתב יד ישן. תלמוד תורה, יפה תלמוד תורה עם דרך ארץ. כשאני אומר יפה א' עם ב', מה עיקר?
יפה תלמוד תורה עם דרך ארץ, או יפה תלמוד תורה עם דרך ארץ. והתוספות מביאים הוכחות לכאן ולכאן, ולא מכריעים. אומר הרב קוק, כן הכרעה, תלוי בנשמות. יש נשמות עבודה, אבל הוא צריך כבר לקבוע איתים לתורה, יפה תלמוד תורה. דרך ארץ זה עבודה. ויש נשמות תורה, כמובן גם הוא צריך לעבוד ולהתפרנס ולא לגנוב. אבל זה סוגים שונים של נשמות. בהתחלת הדרך כל אחד צריך ללמוד תורה, שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, וכל המרבה הרי זה משובח. אבל אין בעיה לעבוד, ואין בעיה לעבוד, ללמוד את המקצוע שהוא מאוד מאוד אוהב. סמל בני עקיבא, תורה ועבודה. אחד עם תו גדול, עין קטן. אחד עם תו קטן, עין גדול. רעיון בשביל בני עקיבא. איזה סמל אתה רוצה? אני לא יודע, אני בכיתה ז', אני לא יודע. טוב. ולכן, הוא יכול ללכת איפה שיש במקצוע שהוא אוהב, אף על בו שאין תוכנית מסודרת ללמוד תורה. מכון לב זה מסודר, חצי יום, חצי יום. אבל זה המקצוע שליבו חפץ. ואם הוא עובד במה שליבו חפץ, הוא מאושר כל החיים, אחרי הוא מתוסכל, הוא מרביץ לאשתו, ואשתו מרביצה לילד, והילד מרביץ לכלב, והכלב מרביץ לחתול, והחתול מרביץ לעכבר, והוא אוכל את העכבר. ובזה נגמר אחד גדיה. אז זה, שילמד מה שהוא אוהב. אבל בתנאי, שזה לא פוגע בירת שמיים. בירת שמיים, אי אפשר להתפשר. אבל אני יודע, כל אחד מכיר את עצמו. כן. הרב, יש מקומות שכולם עומדים תורה כל היום, ואין כזה דבר שיהיה התאמה אישית, כמו אצל החרדים, שכולם לומדים כל היום, ו... כל החרדים לומדים תורה כל היום. כל החרדים לומדים תורה כל היום. בדקת? לא, אני יודע. אף פעם לא ראית חרדים שמוכרים בחנות ושעובדים? לא, לא ראית חרדים כאלה. לא. יש חרדים שעובדים, יש שלא עובדים. יש חרדים שאומרים, צריך ללמוד תורה כל היום, ומי שעובד במקצוע הוא חרדי סוג ב'. אבל יש שלא אומרים ככה, יש הרבה חרדים שעובדים. אצל החסידים, הרבה מאוד עובדים, חרדים. אצל המסנגדים, פחות. אבל גם הרבה עובדים. זה אגדת עם. ויש הרבה שלומדים בישיבה, והם לא בנויים כדי ללמוד בישיבה. זה לא, הם לא לומדים, הם מתמרחים, וקשה להם, והם סובלים. זה לא עולמם. שנה, שנתיים, שלוש, חמש, חמש. אבל הם לא חולים בדבר הזה. קשה להם. יש הרבה חרדים שעובדים בשחור. שזה אסור על פי החוק. אבל למה הם עובדים בשחור? כי יש חוק שמי שלא הלך לצבא, הוא לא יכול לעבוד. החוק הזה, זה חוק מרושע שאי אפשר לתאר. הוא לא הולך לצבא, הוא לא הולך לצבא. תן לו מכות. אבל בגלל זה הוא לא יכול לעבוד. אז עכשיו גם הוא לא הולך לצבא, וגם הוא לא יכול להיות, להביא תועלת כלכלית למדינה. זה חוק של גזענות אנטי-חרדית, החוק הזה. תן לו לעבוד, בסדר. חושבים, הוא ילחץ עליו שהוא לא יכול לעבוד, אז הוא ילך לצבא. חלומות בקיץ. זה נקמנות אנטי-חרדית, הדבר הזה. שיעבוד. הרבה חרדים עובדים, הרבה חרדים עובדים בשחור, וכן הלאה. אבל מה זה נושא? אתה חרדי? לא. אז מה אתה דואג לחרדי? לעתיד לבוא, רמב"ם סוף הלכות מלכים, כולם יהיו חרדים, כולם ילמדו תורה, מהבוקר עד הערב.
אז מה בעתיד? אתה חי בעתיד. אז מה יאכלו? אדמה, תיתן פרייה, תהיה ברכה עצומה, חקלאות מופלאה, יהיה לך מחשב בבית, לוחץ. תפוחי אדמה מבושלים בטעם מרוקאי, סטייק צ'יפס כזה וזה, לוחץ על הכפתור, תוך רבע שעה, מגיע. יש מחשב שמבשל, מחשב עושה זה, מחשב עושה זה, הוא אוכל קצת חשמל, יש מחשב קוצר בשדה, יש מחשב שחולב את הפרה, הכל המדינה מחשבים. יש מחשב שעושה כיסאות, שולחנות, הכל יהיה במחשב, אתה לוחץ על הכפתור, מקבל מה שאתה רוצה. ויש כל היום אפשר ללמוד תורה. אפילו כשלוחצים על הכפתור אפשר. יש מטסת שעושה בשר. או חומרים אחרים, יש כל מיני מטסות היום. וזה בשר שאפשר לאכול. אחד מאלו שעושים בשר. יש בשר סינתטי, כידוע. הבשר הזה הוא עדיין מאוד יקר. אוכלים אותו במסעדות יוקרתיות. אבל זה יתפשט. השאלה היא לגבי הבשר הסינתטי, האם הוא בשרי? או סתמי, זאת השאלה. ואם בכלל יש לו דין בשר, ומה מברכים עליו, אבל השאלה הקשה, האם הוא בשרי או לא בשרי. זה מחלוקת גדולה מאוד. ולכן, כיוון שבישיבה אנחנו לא מביאים מחלוקות, לא מביאים בשר כזה. זה לא בגלל שהוא יקר, זה שטויות. ואם עושים את הבשר, ניתה של בהמה לא קשרה, האם הוא טרף? זה השאלות. טרף או לא, חלבי או בשרי. כתבתי על זה מאמר ארוך לקראת שנצטרך. כן. איך בעלם יודע, אם יש לו משירה לעבוד, סוג עבודה כלשהו, אם זה מטרה או שזה ניסיון? איך אדם יודע איזה נטייה יש לו? כן, איך הוא יודע שזה באמת? זה נכון. אם זה האם באמת הוא בנוי למקצוע הזה, או זה ניסיון. הזכרנו קודם, ניסיון. בגלל לחץ חברתי. זה מקצוע יוקרתי. אז תבדוק. אדם צריך לבדוק את עצמו. כל דבר צריך לבדוק את עצמו. ספר מסיעת ישרים מלמד הרבה. איך אדם יבדוק את עצמו? האם באמת אוהב את המקצוע הזה, או בגלל שזה מקצוע מכובד, או לא, וכן. ודאי. כל המידות של האדם צריך לבדוק את עצמו, אם זה מת או בשביל כבוד. טוב. מה החשיבות של קביעת עיתים לתורה? כשאדם לא מתעסק בלימוד התורה, במשך היום עובד או סטודנט, האם יש לזה שיעור מינימלי? האם יש חשיבות להצמדות למסגרת ולבית מדרש? גם כאשר הנושא הנלמד הוא לא במדויק מה שליבו חפץ. לדוגמה, ליבו חפץ בהלכה, עיון, אבל בזור מגורב יש רק גמרא עיון. האם עדיף ללמוד גמרא עיון בבית המדרש במסודר או הלכה עיון בבית? השואל הזה הוא גדול בעיון, אז הוא מתאים ללמוד תורה. טוב, הקיצור, ודאי צריך לקבוע עיתים לתורה. ביום, עת ביום, עת בלילה. אי אפשר בלי זה לחיות. חוץ מאשר אדם הוא לוחם בצבא ולא ישן שלושה ימים. האם יש שיעור מינימום? לא. רבי שמעון בר חי אומר, פרק קריאת שמע בבוקר, קריאת שמע בערב. רבי שמעון בר יוחאי אומר את זה.
שאומר שצריך ללמוד תורה יום ובלילה. סתירה. אנחנו מביאים סתירות. זה כבר לא סתירה ברמב"ם, זה סתירה בגמרא. אבל אז כולנו לומדים, אומרים קריאת שמע. צריך לומר קריאת שמע ולהבין מה אתה אומר. ולא מהר כזו, לא רזו, לא רזו, לא רזו, מה אתם רוצים, מה הוא עושה, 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 זה גם לא נקרא להתפלל, זה גם לא נקרא ללמוד. אבל חייבים, ביום ובלילה, אפשר מנחה, לימוד ערבית. אז הלימוד הוא חולש על היום ועל הלילה. האם ללמוד מה שליבו חפץ לבד, או מה שאין ליבו חפץ בשיעור. קודם כל אפשר גם ללמוד מה שליבו חפץ בבית המדרש. הרבה אנשים לומדים בבית המדרש בבודדת. אבל זה בית מדרש. הכל מלא תורה, מלא קדושה. אפילו ראיתי פעם ישיבה שהרבה תלמידים לומדים כל היום בבודדת. רחוב הגאה 51. הוא לומד בבודדת, אז מה? אבל הוא ניסה על כנפי הישיבה בבית המדרש. אז אפשר ללמוד בבית המדרש בבודדת. עכשיו, האם שיעור גמרא בעיון או הלכה בעיון שליבו חפץ? מה שליבו חפץ? כי מה שליבו חפץ זה פועל לא רק על השכל, אלא גם על הלב, ועל הרצון, ועל כל האישיות. כמבואר בהקדמת אגליטל על הלכות שבת. מותר ללמוד את ההקדמה גם, לא רק הבפנים. מה שהוא רואה, שליבו חפץ, אמנם המקצוע הזה אוהב פחות, אבל כיוון שזה שיעור, ליבו חפץ. אם לא, אז לא. ישיבות, זה המצאה החדשה של, לא יודע, רבי חיים וולוז'ין, וגם שיעורים, זה המצאה החדשה. איפה כתוב בגמרא שהיו שיעורים? ורק בהזדמנויות, שבת לפני החג, שבת קלה, קלה בתורה, אבל בקביעות לא היו שיעורים. היה בית מדרש, אדם למד לבד, או עם החברותה, או ארבע חבר'ה התווכחו אחד עם השני, ולפעמים היו גאונים בבית המדרש, כמו הקלויז, ביידיש, בית מדרש קלויז, קלויז של ברויד. שם היה רבי שלמה קלוגר ועוד. ולפעמים היו שם והיו תלמידי חכמים ענקיים, והיו מתווכחים ביניהם. וכל הצעירים הקשיבו והקשיבו על הוויכוחים בין גדולי עולם. בגט של קליבה, שהיה מחלוקת בכל העולם, אם הוא תקף או לא, יצא פסק מחכמי הקלוי של ברויד וכולו. בקיצור, למדו בית המדרש. אלא מה? הבעיה עם בית המדרש זה ככה. הגאונים, זה בסדר בשבילם. הם לא צריכים שיעורים לזה. איך הם חוטה פה, ויכוח שם. אבל החלשים לא שורדים בבית המדרש. ישיבה, שיעור א', שיעור ב', שיעור ג', רמים, טה-טה-טה, מסודר. הישיבה בנויה בצורה כזאת שגם חלשים יוצאים משם תלמידי חכמים. ותלמידי חכמים גדולים גם לפעמים. ככה זה בנוי ישיבה. בבית המדרש אי אפשר. היה אחד חלש, רבי עקיבא. נכנס לישיבה, יצא תלמיד החכם הכי גדול של עם ישראל. אז לכן סידרו שהוא ישיבות.
וגם מי שלומד בישיבה בבודדת, גם הוא יונק מהישיבה, והישיבה יונקת ממנו, ומדברים ומחליפים דעות. מי שלומד לבד, אומרת הגמרא ברכות בסוף, הוא נעשה טיפש, הוא נעשה חוטא, הוא נעשה שופך דמים. חרב על הבדים. חשבתי, זה משל. לא, אין היה, זה לא משל. חרב ממש. כי הוא לא משלנו, וזה הוא מזיג לתורה. סיכום, אין אדם לומד תורה, אלא במה שליבו חפץ ויעשה חשבון. טוב, נזכה להרבות הרבה תורה בישראל.